גמרה לי את החיים. בוא, תסתכל, בוא. תסתכל ילדים באיזה כושר, בוא. אף פעם אל תגיד נופלים, בוא. הם נופלים. הם ילדים, אל תשכח. בסדר, רגע, אני יש לי כושר קטנני ונפלתי מהקאמר. כמה אתה? 16 וחצי. אתה בן כמה? 12. 12 ועוד מעט 13. תלוי גם באיזה קצב הם עושים. 3 פעמים בשבוע. לא, גם אני. הם כבר איזה יותר מחודש וחצי. הם יש להם רצף של 3 שנים. אין להם מנוחה. בת 18 וחצי. לא בת 12 וחצי, בת 18 וחצי. זה אמר לבן שלי, תשמע, תרשום טלפון, יש לך מישהי בת 68. סתם. הוא אמר מה שעופר אמר לו. זה! יותר מהר אבל. יותר מהר. יופי, שלוט בו. בראבו סתם, מצוין. יופי. תרים את זה שם אחר כך. פס, סייע מהירות. תקוף אותי מפה, לא משנה, בסדר. תקוף את הכדור! מה קרה? למה לא באת? לשער! בוא, זה. בוא, כנס. בוא, עדן. טוב, תרים את זה. יותר מהר, סתיו, אתה יכול יותר מהר. סתיו, אתה יכול יותר מהר. הלאה, בוא תעשה ספתח טוב עם הבעיטה עכשיו, קדימה. כנס. בעיטה מצוינת. קח כדור מפה, אבל אתה עושה הכל בריצה עכשיו. אתה לא עומד. עדן, פאז ושנה קצב כבר. כנס. קוף את הכדור, אצבעות מתוחות. בראבו אלה. אתם ב4 דקות נפלתם. 4:17. 4:17 נפלתם. זה. פס. שנה קצב עכשיו. קוף את הכדור בשיא המהירות. אל תשווה את הקצב שלנו לשלנו. לא, ברור. גם זה לא אותו זמנים בכלל. מה פתאום? זה לא אותו זמנים גם. זה, אתם עשיתם את זה מעל 6 דקות. עדן, זה בעיטה טובה, עדן. הלאה. שלוט בכדור, הוא שולט בך. שמאל, כניסה עם הרגל שמאל. ופס. שנה קצב עכשיו, נכון. שנה קצב, ותקוף את הכדור, אצבעות מתוחות. זהו, בסדר גמור. זה פס, נכון. זה פס, עדן. עדן, זה פס, אצבעות מתוחות ותחתוך. לא, למה הגוף, איפה הגוף היה? אחורה. נכון. מה נשמע? מה שלומך? גמור. הכל טוב? הוא בא. יופי. עכשיו עם השמאל, כנס עם השמאל. פס. 1. עוד. תקוף את הכדור. אתה מעיט את עצמך. נכון, שמת לב שעטת סתיו? סתיו, שמת לב שעטת? לא יודע, אין לו מצב רוח, אפילו חזרנו איזה צ'ק 100,000 דולר. תחתוך! זה הכל. עדן, זה הביטה שלי. זה. הלאה, סתיו, צא. מה, עייף? אני ממשיך. קח אוויר קצת. בראבו עדן. אצבעות בטוחות ותחתוך. תחתוך! מילה. עדן עוד אחד, קדימה. דני, נראה לי רפת איתורים רצחני. אמרתי לך הם נופלים. אחרי זה 5 דקות. 5 דקות. סתיו! יאללה מופיד, יאללה. תן מאמץ, קדימה, נו. לא אמרתי לך סתם, תצא. הלאה, צא. תשכח, הם ילדים. אבל הרבה לא עושים את מה שהם עושים. זה גם עופר יגיד לך. אצבעות בטוחות, תחתוך אותו, אל תעצור מהירות. מצוין. עוד אחד. יש לו את החיים.
בוא. נו. תעמוד, זה לא ישתחרר לך. מה יש לו, דני? מתי אכלת? מתי? בשתיים או בשתיים וחצי? זה. עדן, יופי של עבודה, עדן, אתה סיימת, האחרון, עדן. טוב. קום, תלך קצת, תקום, אל תשב, תלך. נו. לא, תמשיך. בסדר, ויתרת, הלאה. בוא תעשה ניסיון אחד, נו. סבבה. רוצה בסיומת. סנטה חזק, אל תעצור. טוב. תיקח, עדן. יש עדן? לא! זה לא רוצים. תחתוך! טוב מאוד, סתיו, הבעיטות טובות, תעשה עוד שתיים, סתיו, אתה 2 דקות לקחת לך. עדן, אתה יודע. אחי, 6:17 דקות. בראבו, אתה 2 דקות. עופר! דור, יום חמישי. עדן, תמתח, עדן, אל תשב. עדן, אם לא תמתח אני אבחס. הביטות שלך הולכות טוב, אתה לא מבוקס. עוד אחד. למה אתה לא מבוקס? סתם. דני, באמא שלי, אני אבוא אליך מהבית, אני אשפוך את כל הבית. אל תעצרי לו לפני אימון, רק גם אותי. אתה לא מבין, צא. אני אכלתי ב-11. צא. אמרתי לדודה שלי שאסור לאכול.